טובה, אנחנו שמחים לבשר לכם שאנחנו מתאימים את החופשות להורים ומקצרים את ימי החופשה בעשרה ימים בשנה. הורים לא יצטרכו עוד לבחור בין פרנסה לבין הילדים. כבר בחופשת פסח הקרובה מה-25 במרץ יום ראשון ועד ה-29 במרץ יום חמישי, במקום שהילדים יסתובבו בזמן הניקיונות או לא יאפשרו להורים לצאת לעבודה, הילדים יהיו בבתי הספר, בבתי הספר של החגים. אני מודה שזה חוק, יש הורים שאני שונא את החוק הזה. בתור ילד אני עכשיו חוזר, מה אתם כאילו מחזירים אותי לבית סוהר, בית ספר של החגים? רגע, אבל מיום שסיימת תיכון? אני תמיד בעד הילדים. לא, גם לא, בימים לא. אני בעד להאריך את החופש הגדול. אני רוצה להגיד לך, אלוהים, שלושה חודשים. אלוהים, ברור, אלוהים, הקדוש ברוך הוא שיברך את בנט ואת כחלון, ושהקדוש ברוך הוא ישכין שלום בינם ובין נתניהו, ושהממשלה הזו תאריך חיים ותהיה כמותה גם לפעם הבאה. בסוף בסוף, נכון, מיום שאנחנו לא תלמידים, אנחנו רוצים שהחופשים יתקצרו. אבל בפועל, לפחות מבחינתי שאני עצמאית, זה אומר שבכל יום חופש כזה, של הילדים שהם בבית, אני צריכה לקחת, צריכה לקחת יום חופש. מה, הם לא יכולים להיות לבד בבית? לא, הילדים קטנים. חלקם קטנים. חייבים ללכת להיום בית ספר הזה? ותגיד לי עכשיו בהגינות. זה חובה? בהגינות. הבנת פעם למה צריך 8 ימי חופשה בחנוכה? אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. כי בתי ספר לוקחים את הילדים, שמים את זה בתוך כזה, בתוך קופסה, איך זה נקרא? זה של הנגרים. ואז עושים... והראש נהיה בוואקום, והילדים מסכנים, הם חייבים לצאת החוצה, חייבים במלחציים. אני רוצה לומר לך שמבחינת... ובגלל הלימודים, הלכה לו... בית הספר של החופש הגדול הוא לא כזה, והילדים בשמחה הולכים אליו, והשר אמר שגם זה יחיל לפעילויות. מי הולך בשמחה להכניסים בית ספר? מי הולך בשמחה? איתם הפליישמן. בסדר, הנה הוא איש רציני, הוא יגיד שזה חשוב. הכי קרוב לגיל בית ספר. נכון, אני הכי קרוב לגיל בית ספר, ויש ילדה בבית ספר וילד בגן. א', זה קשה, אני מברך את השר בנט על זה שהוא עשה פעולה שבשבילה הוא נבחר. אני באמת הפסקתי להתרגש מזה שהממשלה עושה דברים שבסיסיים. אבל גם כחלון, נכון, אני ממש ממש מצטער. תפרגן לכחלון. תעבור שנייה. אתה מחנקת. אז אני, טוב מאוד שנחנקת. כן, תפרגן אתה לכחלון. תקשיב, זה נראה לי חוק בן דוד של מרב מיכאלי, כן? של לזרוק את הילדים. והשאלה באמת ששאלת, אני לא יודע. אם זה רשות, אז יסבלו הילדים של ענבל גבריאלי שילחלו, אבל זה אסור לזה להיות חוק חובה. מה פתאום? יש חופשה חנוכה, הילדים הם שלנו, לא של המערכת, שיהיה לי בעזרת השם. ענבל גבריאלי, אנחנו שוב נגיע לאותה נקודה. המודל של הבית ספר, תוך 10 שנים, משהו מאוד מהותי ישתנה בו. זה בטוח. אה, זה יותר חכם? בטוח שלא, לא משנה, גם עוד 50 שנה יותר עבר. אני אומר כזה דבר, אני מבין שיש אנשים שהם קרייריסטים ועובדים כל הזמן, וכמה שיותר שהמחסנים, בין אם זה מעון, שהבית שלי נמצא ליד מעון ואני אומר לכם זה מחסן, ואו מחסנים אחרים, שולחים את הילדים למחסנים. אני אומר לכם כהורה... שב איתם בבית, אני לא אשלח. אני ישבתי עם הילדים שלי בבית. שב עם הילדים שלי בבית, אני לא אשלח. אני לא יודע מה הילדים שלך, ישבתי עם הילדים שלי בבית, אני אוהב שהילדים שלי בבית. אני חושב שאחד הדברים הגרועים שקורים לאנשים מבוגרים, זה שהם שוכחים שהם פעם היו נערים. לא לקיצור החופשה. יפה. נו לילדים חופשה. שמעתם? הנה, עליו להם חופש. אני מתחייבת בפניך, הראל, שהחלוקה בין מי שחושב כמוני ובין מי שחושב כמו שמעון, לא עניין של גברים נשים, זה אלה שנושאים בנטל ונשארים עם הילדים בחופש. אני הייתי עם הילדים שלי תמיד. הייתי עם הילדים תמיד. מה הילדים? אתה נשארת בבית שלי. הרבה פעמים בטר בחופש ברור. אתה לא עובד בעצם. על שמעון ריקלין. אני עובד בקשה מאוד, סליחה. עובד קשה. אני חופר. אני חופר. אני חברים. לא, לא. מה זה? חברים, אני מבקש מכם. לא, יש פה האשמה חריפה. זה מעניין. הוא גם מגדל עכשיו ביטקוין.